Shalom everyone, I'm with Boaz from Dvorat Tavor, who's fourth generation raising bees, and he won third in the world in a contest for what they call having the longest bee beard, which basically means the most bees hanging from their face during the contest. I was going to add a picture, but I think this is one of the grossest things I have ever seen. So look it up yourself or ask me and I'll send you a link to a Hebrew article which has a picture. So if you're interested, let me know. Either way, Boaz is an expert on bees, and I asked him his thoughts regarding the description in Sefer Shoftim of Shimshon finding honey inside a lion carcass. All of a sudden he became incredibly excited, as apparently he had looked into this very question in the past, and here's what he shared with me. אני בועז, אני דבוראי, מגדל דבורים, דור רביעי במכוורת דבורת התבור, ואני רוצה רגע להתייחס לסיפור המקראי על שמשון שרדה את הדבש מהאריה. נשאלתי האם זה אפשרי מבחינת גידול דבורים, האם מבחינת ההתנהלות של הדבורים הדבר הזה הגיוני. לפי ההבנה שלי בהחלט כן. הסיפור מספר על זה ששמשון הרג את האריה. אריה זה טורף. פגר של טורף לרוב נשאר בטבע. אם זה היה פגר של פרה מישהו היה אוכל אותו, אבל פגר של טורף נשאר בטבע. נפח החזה של האריה מתאים מבחינת הנפח שהדבורים צריכות בשביל כוורת בערך 40 ליטר. הצלעות ובית החזה היה נשאר שלם, האור היה מתייבש על בית החזה, אולי עשבים גדלו בעונה, נחתו על זה, והיה נשאר חלל שהוא מושלם מבחינת הנפח שהדבורים צריכות. באביב דבורים היו מוצאות את נפח החזה של האריה, בונות בפנים נחיל עם חלות, והסיפור אומר ששמשון הגיע שנה אחר כך ואז רדה את הדבש מהאריה ומאז יצא מתוק, וזה מבחינת גידול דבורים ומהלך החיים של הדבורה במהלך השנה, לי זה נשמע מאוד הגיוני.